זה כלל שאנחנו לא נוותר עליו. מי שבא להתארח במלון חייב לעשות בדיקה קודם לכן. הוא עושה את הבדיקה במקום מגוריו, מקבל את התשובה ויוצא בדרך לאילת. כאן אנחנו מקבלים ממנו דיווח שהוא עשה את הבדיקה, שהוא נרשם את מספר הרכב שלו, ואנחנו התקנו מערכת מצלמות מעל הגשר שנמצא מצפון לכביש, שיאמתו את מספרי הרכב ויאמתו שאנשים אכן, את אותו רכב שדיווח שהוא נכנס לעיר. בנוסף על זה, יהיה פה בדיקות מדגמיות שיצרו את המכוניות בחלקם ויבדקו פיזית את האישורים שלהם. זה סגר שני, קשה מאוד להיות מנותק מהכל, במיוחד פה באילת. מה שממלא אותנו זה בדיוק האורחים שבאים מבחוץ, מהצפון, לראות, להתחבר. אנחנו עובדים לפי כל הנהלים והתו הסגול. אנחנו רוצים יום חמישי כבר לראות האורחים נכנסים. אנחנו כבר מאורגנים, הכל בסדר, אתה רואה, הכל כבר נקי, מבריק, העובדים כבר מבסוטים, לחזור לחדר אוכל שלהם, כולנו מאושרים. אנחנו מאוד אוהבים את המקום שלנו, את העבודה שלנו, אני אוהבת את העובדים כאן, כולם אוהבים כאן, מאוד היה חסר לי. חיכינו לרגע הזה הרבה מאוד זמן, כל פעם, רואים בחדשות עוד קצת, אולי עכשיו, אולי הפעם. זה בהחלט, ברגע שאמרו לנו בפעם האחרונה שפותחים רשמית, זה פשוט הייתה בשמיים.